Here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gon' stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yo. Tell them turn it out till it gets... שלום, באים לסרטון השני שלי. היום אני אספר לכם על קרב היקומים. בקרב היקומים נראה את רוב הדמויות של דרגון בול סופר, ובעיקר את יקום 6 ו-7. כפי שאתם יודעים, אין הרבה לוחמים חזקים ביקום 6 או 7. יש רק 5. החמישה הכי חזקים שם זה שני האלה הכי חזקים ביקום 6 וביקום 7 הם סון גוקו והיט. הם הלוחמים הכי חזקים שם והכי פחות פגיעים ודי הכי חכמים. さすがのブルーでも長くは持たねえか。一気に決めた。במלחמת היקומים, הרבה מאוד אנשים נלחמו זה בזה. למרות שרק 5 נלחמו זה בזה, אבל כשסון גוקו נלחם נגד היט, הם לא ידעו שכל הזמן בעצם צפה בהם זנו. כפי שאתם יודעים, זנו הוא שליט בכל היקומים. וזנו השמיט כבר בערך 5-6 יקומים. עכשיו החופש הגדול, לא בא לי לעשות חשבון. מה שקורה הוא שפעם היה 18 יקומים, עכשיו יש 12. לא בא לי לעשות חשבון, תחשבו עצמכם. לא בא לי. שיראו. היום, אתם יודעים שכל אחד חייב להילחם. מה שקרה, אתם יודעים שפיקורו נכנע בקרב הראשון שלו. אז זה בעצם הוריד להם שחקן. אין לי מושג למה הם עשו את זה, זה היה רעיון טיפשי, פיקורו עשה רעיון טיפשי, שזה לרוב לא המומחיות של פיקורו. הוא תמיד חושב על רעיונות טובים. כפי שאתם יודעים, סון גוקו הוא גם מאוד חזק, אבל שניהם פעם היו מוות חזקים. אתם מכירים את בג'ינבו? עכשיו הוא הפך להיות שמן דובו. יותר נכון דובו הוא, במקום בג'ינבו. ביי חבר'ה, אני אראה אתכם בפעם הבאה. When we get started, man, we ain't gon' stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yo. Tell them turn it out till they can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last one.